בסרט זה יפורטו כללים מנחים, הוראות וסייגים בכל הנוגע לשימוש בכלי ירי ופתיחה באש. יש לזכור היטב כי סמכות השימוש בנשק הינה הסמכות הקיצונית ביותר והאחרונה לשם אכיפת החוק. הסרט מלווה בחוברת עזר ומהווה חלק ממערך שיעור כפתיח לדיון. הסרט נועד לצפייה בהנחיית קצין. שים לב, הסרט אינו משמש תחליף ללימוד יסודי של החוק, התקנות, ההוראות וההנחיות. עצור. אין לך סמכות לפתוח באש. בכל מצב שתיקלע אליו עקב קריאה בקשר או במהלך אירוע מתפתח, עליך להחליט בעצמך על סמך מה שאתה רואה ויודע. השימוש בנשק קטלני במילוי תפקידך חייב להתבצע אך ורק במסגרת החוק. הוראות הפתיחה באש של משטרת ישראל מאפשרות שימוש בנשק בישק מצבים ברורים בלבד. במצב של סכנת חיים, במצב של ביצוע מעצר. סכנת חיים. שימוש בנשק לשם הגנה עצמית מוצדק רק כאשר יש צורך בהדיפת תקיפה שלא כדין אשר ממנה נשקפת סכנת חיים מיידית ומוחשית לך ואו לזולתך. שים לב, הסכנה היא בהווה בלבד. במצב זה הירי יהיה מכוון לגוף התוקף לשם הדיפת התקיפה וכמוצא אחרון. יש להפסיק את הירי מיד מי שפסקה הסכנה. ביצוע מעצר. מהדות אלון כאן אביב, כרגע התקבלה הודעה על שוט בבנק בפינת שדרות ירושלים. מה זה כבר? איזה מי מושך? אז יש כאן משהו איזה אחד, אני דרך אליו בבקה מקום. תודה כבר. שימוש בנשק לצורך מעצר יעשה רק כאשר המעצר מתייחס לפשע שסיכן או מסכן חיי אדם. שים לב,
אסור להשתמש בנשק לביצוע מעצר אדם החשוד בעבירת רכוש שאין בה סכנה לחיי אדם. כל זאת כאשר אין דרך אחרת לביצוע המעצר, בוצעה אזהרה בקול ובירי באוויר, אין סכנה ממשית לעוברי אורח חפים מפשע, ותוך צמצום הנזק, כלומר, ירי לפלג גופו התחתון של החשוד במטרה לגרום לפגיעה קלה ככל האפשר. שים לב, חובה לדווח בכל מקרה של ירי. בכל המצבים שהוצגו בפניך, סכנת חיים, ביצוע מעצר, קיימים תנאים משותפים שיש לזכור. השימוש בנשק יעשה תמיד כאמצעי אחרון. נחיצות השימוש בירי תיבחן על ידי השוטר בכל שלב משלבי האירוע. ינקטו אמצעי זהירות למניעת פגיעה בחפים מפשע. הירי יהיה תמיד ירי בודד ומכוון. לאחר הירי עליך לבצע את הפעולות הבאות: טיפול רפואי, פריקה ובדיקת הנשק, דיווח ראשוני ובידוד אזור הירי. המצבים השונים אשר עליהם אתה, השוטר, נדרש להגיב, הם מטבעם מצבים דינמיים. לכן ייתכן מעבר ממצב למצב, ואפילו מעבר חד ומהיר. ביצוע מעצר יכול לעבור למצב של סכנת חיים, ואף להפך. זכור, יכולתך לזהות נכונה את המצב, תסייע לך לבצע את תפקידך הנאמנה. גם באירוע פריצת מחסום, סמכותך להשתמש בנשק מותנית בתשובה לשאלות הבאות. האם בוצעה על ידי נושאי הרכב עבירה שסיכנה חיי אדם? האם התקיימו התנאים המקדימים שתוארו קודם לפני שהחלטת להשתמש בנשק? במחסום המתואר בסרט זה אין מידע בדבר ביצוע עבירה שסיכנה או מסכנת חיי אדם. אי ציות להוראות שוטר כשלעצמו אינו מצדיק שימוש בנשק. ולסיום, זכור תמיד, רק ידיעת העובדות וההוראות לאשורן תבטיח שימוש מושכל בנשק והפעלתו באורח נכון ואחראי ובמסגרת החוק.